ברוכים הבאים לשיעור על מזמור י' אשר מתאר את מעשי הרשעים ואת משפטו של השם. אם בשני המזמורים הקודמים, במזמור י' מתואר התחושה של עשיית הצדק במשפט בעולם, ובמזמור י' תיאור הרשעים עם התיקון של עשיית הצדק, הרי במזמור י' הסמוך לו, שתי התחושות הסותרות זו את זאת מופיעות במזמור אחד. המשורר כביכול התקדם והוא יודע לשלב את התחושה של עשיית הרשע עם תיקון הצדק בעולם של השם כבר במזמור אחד. והפער קטן וההרמוניה הולכת ומשתפרת. ובכן נראה את המבנה של המזמור. מפסוק א' עד פסוק ג' יש תיאור של הרשע. בהשם חסיתי, אני אמנם בוטח בך, ככה מתחיל המזמור, ואתם אומרים לי, נודי הרחם ציפור, תעוף מפה, כי הרשעים הם פה, והם פוגעים בישרי לב, והם נותנים את התחושה כי השתות יהריסון, צדיק מה פעל. הרשע גורם לכך שהיסודות והאמונה הבסיסית בתיקון העולם נהרס. השתות, הדברים שהעולם מושתת עליהם, יהרסון. ומה הם אומרים? צדיק, מה פעל? אין תפקיד ואין עתיד לצדיק בעולם כלל וכלל. זו התחושה הראשונה. בא החלק השני ואומר לו, מפסוק ד' עד ז', מתואר השם, הוא קיים. השם שפותח את החלק השני, השם בהיכל קודשו, השם בשמיים כיסאו, והוא רואה מה שקורה אף אפיו, יבחנו בני אדם, והוא רואה בדיוק מה קורה בעולם. אין ניתוק. תזכרו את המושג בני אדם גם לקראת המזמור הבא. השם צדיק יבחן, והוא שונא חמאס, שנאה נפשו. והוא מעניש את העולם, ימטר על רשעים פחים, אש וגופרית ורוח זילפות מנת כוסם. הוא מעניש אותם. ובסוף מתואר כי צדיק השם צדקות אהב ישר יחזו פנימו. הוא רואה, רואים אותו, והעולם מתוקן כי השם והצדיק מצליחים. יש כמה מושגים אליהם אני רוצה להפנות את תשומת לבכם שחוזרים במזמור ומעצבים את עולמו הפנימי. למשל המושג צדיק. אם בהתחלה הרשע אומר צדיק מה פעל, דהיינו האדם הצדיק, הרי בחלק השני המושג צדיק מיוחס לקדוש ברוך הוא. השם צדיק, כי צדיק השם צדקות אהב. הצדקות של הצדיק עלי אדמות האנושי מתחברת עם הצדקות של הקדוש ברוך הוא המנהיג את העולם. בהתחלה יש ישרי לב שהרשע רוצה להרוס אותם בפסוק ב', ולבסוף יש יושר ישר יחזו פנימו. והמושג יחזו שמופיע בפסוק ד' מיוחס להשם מופיע עוד פעם בשורה התחתונה אולי כתיאור להשם ולצדיק גם יחד. בהתחלה אומרים לרשע, הרשעים אומרים לצדיק, איך תאמרי לנפשי תברחו, אבל אם אתם הורסים את נפשי, הרי בסוף יש תיאור בפסוק ה' שנפשו של הקדוש ברוך הוא, שהוא ורשע ואוהב חמאס, שנאה נפשו של השם. אם כן, יש פה מפגש נפשי בין המשורר ובין הצדיק עצמו. דיברנו כבר על הקישור, על הסמיכות של המזמור י' לקודמו וגם לזה שבא אחריו. אני רוצה להפנות כאן את תשומת לבכם לקשר לא למזמור הסמוך, אלא לתיאור המבול ולתיאור סדום ועמורה בספר בראשית. במבול נאמר, ותמלא הארץ חמס, כי מלאה הארץ חמס מפניהם. במזמורנו נאמר, ורשע ואוהב חמס, שנאה נפשו. בספר בראשית, בסדום ועמורה נאמר, והשם המתיר על סדום ועל עמורה, גופרית ואש, גופרית ואש מאת השם מן השמיים, ומזמורנו מדבר בפסוק ו', ימטר על רשעים פחים, אש וגופרית וכולי, ורוח זילפות
מנת קוסם. אותו תיקון שהקדוש ברוך הוא עשה בספר בראשית עם דור המבול ועם סדום ועמורה, הוא גם נושא התפילה במזמורנו שהשם יעניש אותם, ומושג הזה מופיע גם בספר יחזקאל, המושג אש וגופרית אמתיר עליו מופיע גם שם, מעין המשך רעיוני של תיקון העולם שהצדיק מבקש אותו בספר יחזקאל במלחמת גוג ומגוג, והמשורר מלא תקווה שהרשע אותו הוא חווה, אותו הוא רואה, שהשם אכן יתקן אותו ויבחן בני אדם. הרעיון הזה ימשיך במזמור י"ב כפי שנראה עוד מעט.